50 שנה למלחמת ששת הימים, יומן מלחמה, מה שקרה היום לפני 5 עשורים. גלי צהל, אלו אירועי היום הרביעי במלחמת ששת הימים. היום יום חמישי, 8 ביוני 1967. האיום הסובייטי בניתוק הקשר עם ישראל עדיין מרחף מעל ראשינו. בבוקר דחה שר הביטחון משה דיין את יוזמתם של הרמטכ"ל רבין ואלוף פיקוד הצפון דוד דדו אלעזר לצאת במתקפה גדולה להגנת יישובי הצפון. מטחי התותחים הולכים וגוברים עכשיו, הן התותחים שלנו והן התותחים הסוריים המפגיזים קרוב מאוד לשיירה. גם מטוסים שלנו כמובן המפגיזים את הרמה. באזור הגדה המערבית צהל פוצץ את 4 הגשרים על הירדן בהוראת שר הביטחון דיין, וכעת מנותקת ירדן מהגדה המערבית. צהל צר בשעה זו על חברון, ובחזית הדרום נמשכים הקרבות ונרשמות לצהל אבדות קשות. עד סוף היום יהיה חצי האי סיני כולו בידי צהל. כוחות מאוגדה 84 בפיקודו של האלוף ישראל טל הגיעו בשעות אלו לתעלת סואץ, ובהם חטיבה 7 של חיל השריון. לוחמי אוגדה 31 בפיקוד האלוף אברהם יפה השתלטו על מעברי המיתלה, שהפכו מלכודת לכוחות השריון המצריים בנסיגתם לעבר התעלה. לוחמי חטיבת הצנחנים הונחתו בשער משך, וכוח של חיל הים נע לכיוון מצרי טיראן. הנה מפקד חזית הדרום ישעיהו גביש מודיע על ההגעה לתעלת סואץ. אחרי 4 ימי קרבות הצלחנו להגיע לגדות התעלה, לכל מרחבי סיני, להשמיד את עיקרון של הצבא המצרי ובעיקר את השריון שלו, וליצור מצב חדש שבו האיום המצרי נשבר, הכוח הצבאי המצרי נהרס והאיום הכללי הוא שר ממדינת ישראל. ב-10:30 מצרים הודיעה על נכונותה להפסקת אש שתיכנס לתוקף מחר ב-9:00 בבוקר. Egypt accepts the UN ceasefire, joining Jordan. This left Syria facing Israeli forces alone. The United Nations arena remains in the world spotlight because of the many questions raised by the short but decisive Middle East war. With Israel now controlling the Sinai Peninsula, all approaches to the Suez Canal, Old Jerusalem, Bethlehem and the Gulf of Aqaba, the diplomatic struggle now begins. בסמוך להודעה זו, הורה הרמטכ"ל יצחק רבין לכוחות חיל הים להטביע כל ספינה בלתי מזוהה באזור הלחימה. בעקבות פקודה זו התרחשה היום טעות מצערת. ב-14:00 הפציצו מטוסי מיראז' של חיל האוויר לצד כוחות חיל הים את הספינה האמריקנית ליברטי. באירוע 34 הרוגים ו-171 פצועים. השעה 4, ישראל מודה בכך שהייתה זו פעולה שגויה ומביעה התנצלות עמוקה ומתחייבת לפצות את משפחות ההרוגים. סיוע מוגש בפינוי נפגעי התאונה. בגזרת ירושלים יעבור לקראת הלילה פיקוד המרכז לארמון הנציב, ובשבע תתקיים ישיבה של ועדת השרים לענייני ביטחון, ובה אמור הרמטכ"ל לדווח על המצב בחזיתות השונות. ועדת השרים גם תשמע משלחת של נציגים מיישובי הצפון החווים מתקפות קשות בבואם לדחוק בממשלה לתקוף בסוריה. מה יהיה כאן? איך אפשר את כולה לדחוס כאן? אני רואה את זה, אבל ככה... אני יכולה את כולה להביא אותם למקלט הגדול. הנה, אתה רואה שאתה מפתיר את זה. חיה, אני אגש לי יוחנן לשאול אם אפשר להעביר את הילדים למקלט הזה. כן. את הילדים מתל אביב. כן, כן. ובינתיים תראה שהם יחזיקו פה בצורה נורתה. הוחלט כי הרמטכ"ל יצחק רבין יביא הצעה לעניין זה, והיא תידון בוועדת השרים. לראשונה מאז פרצה המלחמה יוכל הרמטכ"ל ללון בביתו.
50 שנה למלחמת ששת הימים. מה שקרה היום לפני 5 עשורים. הגיש עודד בן עמי. כתבה נעמי שלו. עורכת טלי ליפקין שחק. ייעוץ מדעי הפרופסור מוטי גולני והדוקטור נורית לוינובסקי כהן.